שדולה חדשה שהקימו מספר חברי כנסת פותחת במאבק שמטרתו לחשוף את הסיוע של אונרה לארגון הטרור חמאס. עוד פרטים בכתבתו של אלירן טל. על פניו, אונרה, סוכנות הסעד והתעסוקה של האום, ממלא תפקיד חשוב וחיוני ביהודה ושומרון וברצועת עזה. היא אחראית לחינוכם של כרבע מהתלמידים הפלסטינים ומספקת שירותי רווחה למשפחות נזקקות שם. אבל אותו ארגון של האום הפך למעשה לזרוע נוספת של גוף הטרור חמאס ולשופר תעמולה אנטי-ישראלי. بيعلمونا ان الاقصى لنا وقلنا يعني الحق يعني قلنا فلسطين والاراضي كلها لنا يعني انهم بيعلمونا بالمدرسه انهم ارهابيين لا حمدين للنصر قاتل همورين شمممنت اونرا مؤددين يلديم ونوهر لاسوق بالتيرور سفري ليمود ملئين بالستان تيشميت ومبنى يوم برصوات عزا افخو כבר מזמן לקר פעילות של חמאס בצוק איתן זוכרים כולנו נורו רקטות מתוך בתי ספר ובתי חולים של אונרה. איזה אבסורד. מה שמתחולל במערכת החינוך של הרשות הפלסטינית, אונרה וכולי, זה גיהנום לשלום, גיהנום לדו-קיום וגיהנום לתקווה אי פעם לחיות כאן יחד. מה שמורים ומנהלים בתוך אונרה מלמדים ילדים פלסטינים לשנוא אותנו, לשלוט את זכות קיומנו, להרוג אותנו, לרצוח, הכל. השבוע בכנסת נעשה ניסיון פרלמנטרי ראשון מסוגו להילחם בשלוחה הזאת של האום. לדיון בהובלת חברת הכנסת שרן השכל הוזמנו כ-20 שגרירים של מדינות המממנות במיליוני דולרים את אונרה. הנתונים הוצגו בפניהם, מגובים במידע מודיעיני, בתמונות ובסרטונים. המטרה, לעודד מודעות ובעצם כך להוביל שינוי. צריך לעורר מודעות בנוגע לאונרה ולפגיעה שלה גם בישראל וגם ביחסים בין הישראלים לפלסטינים. אי אפשר לחפות על פעולות טרור באיזושהי המטלה או כיסוי של פעילות הומניטרית בעולם, ועם זה אנחנו נצא. כבר קרוב ל-70 שנים פועלת אונרה ביהודה ושומרון וגם בעזה, אבל הפעילות הזאת, שאותה כאמור מממנות מדינות דוגמת ארצות הברית, קנדה והאיחוד האירופי, גורמת רק להקצנה ולשנאה, וזו בטח לא מטרתם של מנהיגי מדינות המערב. כן, את אונרה, הפרשנים שלנו, אנחנו מכירים כבר שנים רבות, ארגון שמטרתו אולי יותר מכל לשמר את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, במקום בעצם לפתור אותו. כן, זה מה שהם עושים, ואני לא חושבת שיש פה איזושהי התפלקות, או איזה משהו שככה, את יודעת, באופן לא מובחן, לא שמים אליו לב, אני חושבת שיש פה משהו נורא נורא מתוכנן. אנחנו מהצד שלנו צריכים להחליף את הדיסקט ולהבין, יש גורמים בעולם, ובעיקר הפלסטינים, שמעוניינים מאוד בהמשך הכיבוש. זאת אומרת, ההנחת המוצא שהם מעוניינים להיפטר מהכיבוש, ואנחנו לא מאפשרים, היא הפוכה. זה לא שהם רוצים ולא שהם במצוקה, הם באמת חושבים שהכיבוש מוביל אותם בסופו של דבר לדיבידנדים הרבה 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 יותר גדולים. וזאת האינטואיציה שלהם, וזאת המטרה שלהם. יאסר ערפאת, עבאס כרגע, זה לא משנה. כן, זה המטרה. כן, שפטל, ארגון שממומן במיליונים על ידי מדינות כל העולם, עובד תחת האום, אבל בעצם מחנך את הילדים האלה לשנאה. קיים 70 שנה, מטרתו, כמו כל ארגון תומך פליטים, מטרתו הראשונה היא לשקם את הפליטים ולהוציא אותם ממעמד של פליט. ב-70 שנותיו אונרה לא שיקם פליט אחד לפי הנתונים שלו עצמו. זה דבר ראשון. דבר שני, אונרה שנים, עשרות שנים, הוא למעשה כנופיה, איך הייתי אומר, משמשת מדגרה של הטרור הערבי, גם בעזה, גם ביהודה ושומרון. בעזה היא שלוחה של החמאס, ביהודה ושומרון היא שלוחה של מרצחי הרש"פ. זה גוף שצריך לשכנע את ארצות הברית, שמממנת באופן עיקרי את קיומו, כן. לשכנע אותה, להפסיק את התמיכה, הגוף הזה יתרסק, ואין דבר שיכול לקדם יותר את מה שקורה במזרח התיכון מאשר הריסה מוחלטת וטוטלית של הכנופיות תומכות הטרור הללו שנקראות אונרה בעזה וביהודה ושומרון. ואני רק רוצה לחדד את מה ששפטל אומר כאן, הם לא אידיוטים שימושיים, זה לא שהם לא יודעים מה הם עושים, אני חושבת שהם לחלוטין מכווני מטרה, והעובדה שהם לא משקמים אף פליט היא לחלוטין מכוונת מראש. כן.